בעצמכם. תחושת עצמכם אתם לא מאבדים, מבוזז, עם מופיעות תחושות ונעלמות. יש שאלות? משהו לשתף? לא שומעים אותך. רציתי לשאול, אני חשתי בהרבה רגעים את עצמי, וחשבות זיהיתי שאיזושהי תחושה, למרות שאחת, לא למרות, זיהיתי את עצמי, חשתי את עצמי בהרבה רגעים במהלך ה... ולצד זה חשתי גם איזושהי תחושה של מתח, אני קוראת לזה מתח, אבל זה משהו בזרועות שבחיי היום-יום אני מזהה את זה כסוג של מתח. וברגעים שהחשיבה עלתה, אז שאלתי את עצמי האם זה איזשהו סימן שאני לא בשקט, שאני לא עם עצמי, למרות שאני חשתי את עצמי. כמו שאתה מתאר שהמחשבות היו בתוך החלל. Okay. אז איך מתמודדים עם דבר כזה? זאת להניח לזה, לתת לזה, לא להתנגד לזה? אין צורך להתמודד. התחושה ומי שאת הם לא נפרדים. מי שאת זה לא התחושה. והתחושה עצמה בזרועות זה לא מי שהיה, רק הם אחד. זה אומר, הם בו זמנית. אחד מופיע ונעלם, אחד נמצא. הוא לא מופיע ולא נעלם, זאת את עצמך. שתשומת לב של המחשבה נעה לתחושה, היא גם קטלגה, גם מקטלגה התחושה, אחרי זה... מה שזה בזרועות, כן? התחיל דיבור פנימי. אם אפשר, לא להתעסק עם זה. פשוט אפילו לבדוק בלי המחשבה הזאת מה נמצא. מי אני ללא המחשבה? האם אני בכלל התחושה בזרועות? ובעצם להפנות את המבט מזה, או זה דרך אחת, או להיות יותר נוכח עם התחושה, ואז רצף המחשבה נקטע. ואז למקד את תשומת הלב במרווח, שזה את, שנמצא. ואז בעצם כל מה שקרה, התודעה השתמשה בתחושה כמקפצה בשביל לא להיכנס לתוך סיפור הזה. יש לי כן תישאר בתחושה של הזרועות? היא יכולה לחוש את התחושה, הרי אוקיי, כל אחד יכול לבדוק בינו לבין עצמו, תמצאו תחושה בגוף, תתמקדו על התחושה ותראו אם יש מחשבה. ברגע שבדקתי אם יש מחשבה, האם התשומת לב המשיכה להיות בתחושה. לא, נכון? אז זה, זה מקפצה, לא? נכון, זה משאיר אותך כעצמך. זה אומר, אם מסתכלים לתוך התחושה, לרוב זה המחשבה מחפשת משהו, זה נהפך להיות מנטלי. במקום להתעסק עם המחשבה, להתעסק עם... להיכנס לתחושה. לראות אם את חשה את המחשבה, את התחושה, ולראות אם יש מחשבה.
כי אם את חשה את התחושה בלי מחשבה, ואת ממוקדת לראות אם יש מחשבה, כשהמחשבה נעלמת, מי נשאר? את. האם את תשומת לב עכשיו על התחושה? זהו, זה נגמר. כן, זה... מה זה מקפצה? תראו, מקפצה זה... מי שקופץ על המקפצה, הוא עוזב אותה, נכון? אם הוא נשאר דבוק אליה, זה לא מקפצה. זה הסיבה שעשינו את הסריקות? לא, לא. סריקות ברטריט זה משהו אחר. בסדר? רגע.